מדוזה סגולה כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה. גל בא גל עבר וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק.